בא? בשום פנים ואופן לא. אתה בכלל לא שמעת מה אנחנו רוצים. אני מקדים את זמני. וחוץ מזה, מתי פעם אחת תיכנסו לתשובה ותגידו, בוקר טוב תשובה, יש לך איזה משהו למכור לי תשובה? אולי איזה פולפולים עם מבצע תשובה? רוצים? שמת לב שיש נמלים בכל האולפן? בוודאי שלא. יופי, אני שמח שאתה צוחק, שכל הקפה שלי מלא בנמלים. נו, קפה עם נמלים. זה בטח פיקנטי, לא? רק שתדע לך שמקודם נכנסה לי נמלה לאוזן, ועד עכשיו אני שומע בזז. נמלה שעושה בזז. אז תעביר אותה לרטט. כן, תשובה, מה אתה מתכוון לעשות? תבינו, נמלים לא מעניינות את צחבק. וחוץ מזה, אני צריך לשמור על בעלי חיים. צריך לשמור עליהם. לא שמעתם על סכנת ההכחדה? נמלים לא נמצאות בשום סכנת הכחדה. אם נכחיד אותם, הם יהיו. עכשיו לכו, יש לכם שידור להרים, ולי יש נקניקייה לגמור. מה זה? מה זה? נמלים אוכלות לי את הנקניקייה! עדנה, עדנה, תשיגי לי מדביר נמלים מיד! אבל מה עם סכנת ההכחדה? הנקניקייה שלי בסכנת הכחדה! זאת הכרזת מלחמה! ילדים של היום חצופים! אני הולכת להלשין עליהם לתשובה. תשובה, זה לא יכול להימשך ככה, חייבים לעשות איתה משהו. שוב תלונות. איפה הבוקר טוב תשובה? איפה יש לך אולי איזה משהו טוב למכור לי תשובה? אולי כמה פונפונים תשובה? תשובה, להזכירך, אני יועצת חינוכית ולא מעודדת, ואתה המנהל של המקום הזה, ולכן עליך למצוא פתרון מה לעשות עם כל אותם קטנים וחצופים שמתרוצצים פה בכל האולפן. תרגיש, אולי תרגיע, אני מטפל בזה, הרגע הזמנתי מדביר. נפלא. מדביר? הוא צריך להגיע כל רגע, הוא ידביר פה את כולם, ואז יהיה לנו שקט. מדביר? אתה לא חושב שזה מעט קיצוני, תשובה? מה פתאום קיצוני? הם אכלו לי נקניקייה! אני אשים לזה סוף! אבל הדברה? לא כדאי לנסות איזושהי שיטת חינוך לפני שעוברים להדברה? מה פתאום חינוך, שולה? אי אפשר לחנך אותם. הם קטנים והם מרבה. הדברה זה הפתרון היחיד. אחד, וגמרנו עם כולם! תשתוריים. ברור שפטרנו. כן, שולמית, את לא יכולה להיכנס לשידור ככה סתם. אנחנו באמצע שידור, אמנם יש נמלים, אבל אי אפשר. כן, אמא, את לא יכולה להיכנס לפה ככה סתם, ועוד לא עשיתי עליך בדיקת נמלים. תאמין לי, אני פעם נכנסתי לשידור ככה סתם, תאמינו לי שאני לא נכנסת, אני נכנסתי פעם לשידור ככה סתם. כן. אז השתניתי. בכל מקרה, זהו מצב חירום, אנחנו בכוננות גבוהה. אני באתי לכאן רק למען שלומם וביטחונם של הילדים. ילדים, מישהו מכם אכל לצובה את הסנדוויץ'. זה נורא, זה נורא, הוא כל כך כעוס, ואני באתי רק כדי להציל אתכם. אני מבקשת עכשיו שכולכם תשבו בשקט ותשלבו ידיים. יפה, טוב מאוד. ככה תישארו, ילדים טובים. חיוך גדול על הפנים כולם, חיוך גדול, נהדר. דממה, הס, שקט, ככה תישארו, מחויכים, משולבים ידיים, בלי לרוץ במזרנות, בלי לאכול נקניקיות, בלי למצמץ. אני הולכת להציל את המצב, אני מתחנפת לתשובה, שלא יזוזו. שראל, תפתחי! מה זה היה? אני לא יודע, אבל אני חייב למצמץ, ואמא שלי לא מרשה. שובל, איש יקר. בשום פנים ואופן לא. אבל רגע, אתה עוד לא שמעת מה אני רוצה. אני מקדים את זמני. שובל, בתור מי שאחראית על החינוך במערכת הזו, אני חוזרת ואומרת בכל לשון של בקשה, בטל את המדביר, אין צורך בו עוד, הם כולם יושבים בשקט בכיסאות. כיסאות? מי הביא להם כיסאות? מה זאת אומרת, הם יושבים בכיסאות של האולפן. לא מספיק שהם אכלו לי את הנקניקייה? עכשיו הם גם יושבים לי על כיסאות? עדנה, מה קורה עם המדביר? לא, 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 תשוב, אני מתחנן, אין צורך במדביר, אני הצלחתי לחנך אותם, הם יושבים בשקט בכיסאות, הם אפילו מחויכים, משלבים ידיים. משלבים ידיים? כן. איך את יודעת שהם משלבים ידיים? אני ראיתי במו עיניי. אבל, איך רואים את זה? כמה ידיים ראית? את הידיים של כולם, וכמו שאמרתי, מחויכים. מחויכים? שולמית, את נפלת על השכל הפדגוגי שלך? אני אומרת לך, בטל את המדביר, את כל חיי אני הקדשתי למענם, אני מתחננת בפניך. כל חייך? מה את אומרת, שולמית?
אבל את יודעת, הם אכלו לי את הנקניקייה. אני אבשל לך נקניקייה חדשה? בכל בוקר, רק בטל אותו בשם האלוהים, אני מתחננת, שובה, מתחננת. את מתחננת, כן? אני לא יודע. נקניקייה טריה בכל בוקר, את אומרת. בכל בוקר. מה עם איזה תיקר עם שני סוכר ליד? שני סוכר, לא, לא, בשום פנים ואופן, לא, עד כאן. עדנה, תגידי למה דביר להפעיל מנועים, אני מגיע מיד. אוקיי, שני סוכר, רק בטל אותו. בשם האלוהים, תשובה, אני מתחננת בטל. אין צורך בהדברה. אין בעיה, שולמי. עדנה, תשיגי לי את המדביר. הלו? מר מדביר? כן, כבר לא צריך שתבוא. לא, לא, הנמלים כבר מכונחות עכשיו. כולן יושבות במקום ומשלבות ידיים. מה? אין לי מושג איך נמלים משלבות ידיים. בשביל זה יש יועצת חינוכים. להתראות ושלום. נמלים. תשובה, תזמנת את בורה לנמלים? ברור, מה חשבת? ילדים? כנראה שנפלה כאן טעות, וזה אומר דרשני. זה אומר שאני אוהב את התה קר שלי מחומם ועם שניים סוכר, ואת הנקניקייה בושרת ועם סלט ביצים ליד. סופרה טובה, תשובה, מה שלומך, תשובה? הנה התה שלך, תשובה. תרצה למכור לי משהו, תשובה? בטח. הנה ארבעה ארגזים של פונפונים. תתחדשי. תודה רבה לך, תשובה. שולמי, את יודעת מה? אם כבר יש לך ארגז פונפונים, למה שלא תרקדי לי איזה ריקוד עידוד קטן, אה? זה נחמד בתור התחלה.